שלום לכם. האם לחבר כנסת מותר להגיד הכל? האם עקרון חופש הביטוי בישראל הוא אמיתי או סתם סיסמה? ואולי הכל תלוי בזהות הדובר ובמוצאו ולא במה שהוא אומר? שלום לעורך דין תומר ישראל מהפורום המשפטי למען ישראל. שלום. לעורך דין עלמה חג'נה, היועץ המשפטי של תנועת בל"ד. שלום. ולפרופסור אביעד הכהן, דיקן המרכז האקדמי שערי משפט. שלום. פרופסור הכהן, אולי נתחיל עם הסבר משפטי. מתי התבטאות שמעודדת את תוקפי ישראל נכללת בחופש הביטוי, ומתי היא עבירה פלילית של הסתה לאלימות או טרור? טוב, צריך כמובן להבין שחופש הביטוי היא אחת מהזכויות החשובות ביותר, כפי שבית המשפט העליון כינה אותה, זה ציפור הנפש של הדמוקרטיה. בלי חופש ביטוי אין דמוקרטיה, ולכן חופש הביטוי נועד להגן לא על דברים שכולנו מסכימים עליהם, שנמצאים בקונסנזוס, אלא דווקא על אותם ביטויים קיצוניים, קשים, שצובטים את הלב, שצורבים את האוזן, ושם המבחן האמיתי של חופש הביטוי. עכשיו, כמו כל זכות, גם חופש הביטוי הוא לא זכות בלתי מוגבלת. חופש ביטוי איננו חופש שיסוי, אתה לא יכול להסית להרוג אנשים, אתה לא יכול להסית לגזענות, אבל מה שקובע בהקשר הזה זה החוק, והפרשנות של החוק, וכאן בתי משפט הלכו בצורה מאוד עקבית, הם השתדלו לצמצם עד כמה שניתן את הפגיעה בחופש הביטוי, ולתת כנפיים רחבות ככל שניתן לחופש הביטוי, ולכן ביטויים שנמצאים על הגבול בדרך כלל ייהנו מההגנה הזאת, לשם כך נועד העיקרון הזה. אז בוא נעביר את זה רגע למישור של חברי כנסת, כי הרי אנחנו כולנו יודעים שלחברי כנסת ישנה חסינות מהותית. מפני כל הליך משפטי בגין אמירה או מעשה שנעשו במסגרת התפקיד או למען התפקיד. עכשיו, איך אנחנו מגדירים מה זה למען התפקיד? יפה, שאלה מצוינת. קודם כל, חברי כנסת יש באמת הגנה כפולה, כי מעבר לחופש הביטוי שיש לכל אזרח, שמדובר בחברי כנסת, ברוב המקרים מדובר בחופש ביטוי פוליטי, ושם חופש הביטוי הוא בעוצמה החזקה ביותר שלו. עכשיו, לגבי המבחנים, כאן בית המשפט, כמובן, שוב, קבע מבחנים שנראים טכניים, אבל ככל שהדברים אמורים בביטוי פוליטי, ביטוי פוליטי שמבטא דעת שולחיו, צריך לזכור, כל חברי כנסת, זה לא משנה אם הוא מהקואליציה או מהאופוזיציה, מימין או משמאל, הוא צריך לבטא את דעת שולחיו. עמדת שולחיו בדרך כלל, ככל שהוא מגיע מהשוליים, ככל שהוא יותר נמצא בשוליים, היא עמדה קיצונית. הוא לא, הוא בוודאי חייב, לא רק שהוא יכול להביע את העמדה הזאת, הוא חייב להביע את העמדה הזאת, ויחד עם זאת, זה לא מתאים לו. גם חבר כנסת הוא לא מעל החוק, חופש הביטוי, כפי שאמרתי, לא חופש שיסוי, דמוקרטיה היא לא הפקרות, וגם כאן יש, הגבולות הם האם המעשה שלו קורה לאלימות למשל, אז כמובן הדבר הזה לא יחסה תחתפה של חופש הביטוי, אבל כל, ככל שמדובר בביטויים, בוודאי אם הם נאמרים בתוך הכנסת, או אגב הפעילות הפוליטית שלו, הם חוסים תחת חופש הביטוי. תן לי להגיד משהו שהוא לא משפטני, במה שנקרא בתחושת בטן. בתי המשפט, בטח בית המשפט העליון, יעשו הכל על מנת לא להגיע למצב שהם קובעים שהתבטאות של חבר כנסת הפרה את החסינות. אכן כן, וזה בעצם התפקיד שלהם, כי כפי שאמרתי, זאת מהותה של החסינות. החסינות נועדה לאפשר חופש פעולה. צריך לזכור אגב שחוק החסינות הוא אחד החוקים הראשונים של מדינת ישראל, עוד הרבה לפני שהיה אפילו חוק יסוד הכנסת, בראשית שנות ה-50, והוא נועד בדיוק לדבר הזה. ולכן בית המשפט לא יוצר את החוק, אבל בית המשפט בעצם בא ואומר שמדובר בחופש ביטוי פוליטי, בואו ניתן לו מטריה רחבה ככל שניתן, כדי שחבר הכנסת יוכל להתבטא בלי שהוא יחשוש שמחר בבוקר יעמיד אותו לדין. מצוין. אז הבנו את הרקע התיאורטי, בואו ננסה רגע לעבור מה שנקרא לשדה המעשי. והייתי רוצה שנתחיל את זה בשמיעה של קטע מהרעיון שהיה עם חברת הכנסת זועבי בעניין חוטפי הנערים. זה מוזר שאנשים שנמצאים תחת כיבוש ושחיים חיים לא נורמליים ושחיים במציאות שבה ישראל חוטפת כל יום אסירים. זה מוזר לך שהם חוטפים? כלומר, מבחינתך הם לא טרוריסטים. הם לא טרוריסטים. אז לא. מה הם? גם אם אני לא מסכימה איתם, הם אנשים שלא רואים שום פתח, שום פתח. לא, מה הם בהגדרה שלך? מה? הם אנשים שלא רואים שום פתח לשנות את המציאות שלהם, והם נאלצים להשתמש בעצים האלה. עורך דין מחג'נה, כשאנחנו שומעים את חברת הכנסת זועבי, אומרת שחוטפי הנערים אינם טרוריסטים, והם למעשה מי שנאלצים להשתמש באמצעים האלה, למעשה בשביל שישראל תרגיש את מה שתושבי עזה מרגישים, או מה שהפלסטינאים מרגישים תחת הכיבוש. איך זה מהווה מילוי של התפקיד שלה? קודם כל, אני רוצה להבהיר שהחקירה שבגינה עמדה חברת כנסת חנין זועבי לחקירה אתמול, אנחנו לא מדברים על החקירה, לא, מה פתאום. אנחנו מדברים על ההתבטאות ששמענו עכשיו, שבעקבותיה היה דיון בוועדת האתיקה. ואני רוצה רגע להבין,
במה זה בסדר? חברת כנסת זועבי תיארה את המצב שפשוט הפוליטיקאים בישראל או הקונסנזוס הכללי בישראל מסרב לראות. היא מתארת מצב שלפיו האנשים שחיים בשטחים, האנשים בוודאי שחיים בעזה, הם רואים שאין שום מוצא לא פוליטי ולא הומניטרי ולא אישי ולא כלכלי, ואז האנשים האלה הם נדחקים לשוליים והם מבצעים פעולות שהיא בעצמה הגדירה שהיא לא מסכימה איתם, אבל היא מנסה לתאר את הפעולות הללו. מבחינתי אני רואה שזה בהחלט חוסה תחת ההגדרה המרחיבה של חופש הביטוי כפי שהוסבר כאן בתחילת התוכנית. אני לא רואה כאן שום הסתה לאלימות. אז אני רוצה ללכת איתך עוד שלב. כן. אני רוצה ללכת איתך לדברים שהיא כתבה במאמר באינטרנט, ששם היא כותבת, ואני אצטט שורה אחת, עלינו לנטוש את השילוש הקטלני ולהודיע על התנגדות עממית במקום התאום הביטחוני, להטיל מצור על ישראל במקום לשאת ולתת איתה, ולהתאחד במקום להתפלג. Okay. זאת אומרת, אני מבין כאן שהיא למעשה מציעה אסטרטגיית פעולה משותפת לערביי ישראל ולפלסטינים. מראה בזה, אני לא רואה שום פסול בזה. אני קראתי את המאמר כולו, ואני גם מזמין אתכם, אם אני יכול לספק גם תרגום למאמר, אם אין בנמצא. המאמר מדבר על הכישלון ומציאת פתרון ומוצא למצב פשוט האנוש שאנחנו נמצאים בו היום. היא מציעה שהרשות הפלסטינית בהנהגתה של היום, היא צריכה לשנות כיוון. היא מציעה שאנשים האלה צריכים להפעיל לחץ על ישראל. רגע, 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 אבל כשהיא אומרת עלינו, היא מדברת על שיתוף פעולה של הפלסטינים ערביי ישראל, יחד עם הפלסטינים. כי אנחנו עם אחד. 100%. עכשיו, תגיד לי רק כזה דבר. כלפי מי תופנה ההתנגדות העממית הזאת? על מי יוטל המצור? רגע, רגע, רק שתן לי להשלים. ההתנגדות העממית והטלת המצור תהיה למעשה על כל מי שהוא לא ערבי פלסטיני. אני אסביר. פשוט כאשר אנחנו מדברים על מצור, צריך לזכור, אין לנו מטוסים על הפלסטינים, כאילו, לא מעבר לקו הירוק ולא בתוך הקו הירוק. אין מטוסים, אין חיל ים ואין כלום. איזה מצור היא מדברת? לא יודע, תגיד לי אתה. אז אני מסביר לך. אם הייתם קוראים את כל המאמר, הייתם רואים שאין שום דבר שהוא חריג או משהו נוסף שהיא הוסיפה כאן, שצריך בהחלט להטיל פצצה ולגרום. אבל נגד מי זה מופנה? עזוב פצצה. אז אני אומר, נגד ממשלות הימין למיניהם. רק הממשלה? נגד הממשלות הימין למיניהם, שהם פשוט הגיעו למבוא סתום, בכל מה שקשור ליחסים עם הפלסטינים. היא מציעה לשנות אסטרטגיה. 20+ שנים מניהול מסע ומתן בין הפלסטינים לישראלים, פשוט הביאו לו יותר התנחלויות, יותר מחסומים, יותר אבטלה ומצב כלכלי יותר קשה. לאנשים אין שום דרך ואין שום אופטימיות לגבי העתיד. אז הבנתי. היא מציעה, פשוט מאוד, אוקיי, לשנות הבנתי, אסטרטגיה. הבנתי 100%. עורדין זה ישראל. זה דבר, רק משפט אחד, זה בהחלט נופל תוך או במסגרת של חבר כנסת ישראלי. חבר כנסת חופש ביטוי פוליטי. היא מציעה שהפוליטיקה שמנהיגות ממשלות הימין כשלה. הבנתי, הבנתי. עורכתן ישראל, תשמע, התבטאויות מרגיזות ומכעיסות. אין מחלוקת. אבל זה לא בעצם כל הרעיון של חופש הביטוי. הרי מה אתה מצפה? שכולם ידברו בכל אחד? שכולם יגידו את אותם סיסמאות, את אותה אחדות? זה כל הרעיון של חופש הביטוי. יש שני סוגים של ילדים שבוחנים את הגבולות. יש את זה שבוחן את הגבול מבפנים, הולך לקצה הכביש ושואל את אבא לצורך העניין האם הוא יכול לרדת לכביש, ויש את זה שבוחן את הגבול מבחוץ. הוא כבר ירד לכביש ואז הוא בודק מה אבא יעשה. אנחנו חייבים להציב את הגבול לחברת הכנסת זועבי ולהבהיר לה שיכול להיות שכל התנהגות והתנהגות והתנהגות שלה עומדת במבחנים המשפטיים הקיימים. אבל אם אנחנו בוחנים את רצף ההתנהגויות שלה, זה מוזר. למה? כי היא לא מדברת כמו שאתה רוצה שהיא תדבר. היא מייצגת דעה. בא, אומר כאן עורך הדין מחג'נה, יכול להיות שלא מצחן בעיניך מה שהוא אומר, יכול להיות שהוא במחלוקת גדולה איתך. הוא אומר, אדוני, אני משקף איזושהי אידיאולוגיה, שהיא אידיאולוגיה פלסטינית, ואתה יודע יותר מזה, הוא יכול לבוא ולהגיד לך מה שהוא לא אמר, הדברים האלה עברו את מבחן בית המשפט העליון. לפחות פעמיים רצו לפסול את תנועת בעלת על דברים מעין אלו. בית המשפט העליון שלך בא ואמר, הכל בסדר, היא יכולה להתבטא. אז על מה יוצא הקצף שלך? יכול להיות שיש פה איזושהי הסתכלות שגויה של בית המשפט העליון. זה דבר ראשון. יכול להיות שהוא מתערב פה יותר מדי בהחלטות שהן החלטות של מדיניות של המחוקק. זה דבר ראשון. ודבר שני,
יכול להיות שחברת הכנסת זועבי פועלת נגד היסודות עליהן הוקמה המדינה? אז אולי אתה, מה שאתה אומר לנו, היא מפרה את חובת הנאמנות שלה? את אותה שבועה שנשבעה ביום הראשון שהיא נכנסה לכנסת? שהיא מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל? זו שאלה טובה שצריך לבחון אותה. היא נשבעה לשמור אמונים לחוקי מדינת ישראל. ולמדינת ישראל, חובת הנאמנות, אם תסתכל בחוק יסוד הכנסת, היא למדינת ישראל. כאשר היא רוצה לשנות את הסיסטם, כאילו הקיים, לטובת חלק גדול, 20% מהאזרחים של המדינה, כך שהמצב היום הוא מדיר אותם לרעה בכל התחומים, גם בתחום הפוליטי, בעיקר בתחום הפוליטי, וגם בתחום הכלכלי, וגם בתחום החברתי, אני לא רואה בזה שום פסול. דווקא זה השליחות. אבל היא לא מדברת על ערבי ישראל. זה השליחות. היא מדברת לפני הכל על הפלסטינים תושבי איו"ש ועזה. בוא נבהיר את העניינים. היא לא יכולה להשביע, או לא יכולה כאילו לדבר בשמם של אנשים שהיא לא מנהיגה אותם. זה בדיוק מה שהיא עושה. היא מנהיגה של הערבים שנמצאים בישראל, בסדר? האזרחים שהם נמצאים בישראל. והיא מציעה שאנחנו יכולים לשלב בעולה עם ההנהגה הפלסטינית שם, במקום שאנחנו יכולים להיות במצב יותר טוב, גם שם וגם כאן. אז בכל מה שקשור ליחסים של האזרחים הערבים עם מדינת ישראל, היא מציעה נוסחה פשוטה וברורה ביותר והיא לגיטימית. היא מציעה כאילו שמדינת כל אזרחיה, מדינת כל אזרחיה. רגע, אתה הולך להגיד מדינת כל... תומר לא מסכים עם הנוסחה הזאת, הוא אומר שהיא יוצאת נגד היסודות של המדינה. אנחנו מדברים על זה שחברת הכנסת זועבי מצדיקה או מביאה אהדה או הבנה לשימוש באמצעים אלימים כלפי מדינת ישראל. היא אמרה בריש כלי, היא לא מסכימה עם הפעולות הללו. יש לי תחושה שזה קצת ללכת עם ולהרגיש בלי. לא, היא יכולה לראות למה הם עושים את זה. והיא יכולה לראות כאילו שאנחנו יכולים להימנע מהמצב בו נמצאים היום. היא אומרת שאין להם מוצא אחר. שאי אפשר להגיע להפסקת אש בגלל שאנשים... מי שמנהיג את המדינה היום, רואים את הדברים בצורה אחרת, שהם לא יכולים אפילו להגיע להפסקת אש. עורך דין ישראל, אתה שומע מה אומר עורך דין מחג'נה? הוא למעשה אומר לך במילים אחרות, מה אתה רוצה? זאת זכותי הפוליטית. אני אמצא פה בכנסת ישראל, אני חלק מכנסת ישראל, זאת זכותי. מה הבעיה? אני לא יכול לחייב את כולם לתמוך ברעיון של הקמת בית לאומי לעם היהודי. אבל אני כן יכול לחייב לקבל את הרעיון הזה לכל הפחות. ללכת לכנסת, לבית המחוקקים, לבית הנבחרים, ושם לטעון נגד היסודות באופן בלתי פוסק, וגם לפעול, זה מוגזם. בייחוד, אמרתי קודם, היא אומרת אין להם ברירה, זה המוצא היחיד שיש להם אלימות. אני לא מסכימה איתו, אבל זה המוצא היחיד שיש להם. אז בסדר, אז תמשיכו באלימות, במילים אחרות, זה מה שהיא אומרת. זה משפט מורכב. אתה יודע, אני רוצה אבל לשאול אותך כזה דבר. אם לדוגמה היא הייתה אומרת משהו בסגנון של, לו הייתי צעירה יותר והייתי מתגוררת בעזה, הייתי כנראה מצטרפת לארגון טרור. יהוד ברק אמר את זה. איך האמירה הזאת? או אם היא הייתה אומרת שאם היא הייתה איראנית, היא הייתה שואפת שיהיה לה נשק גרעיני. מה היית אומר על האמירה הזאת? מה השאלה? מה הייתי אומר על האמירות האלה מקובלות עליך? כחברת כנסת ישראל? בוודאי. לא. אז איך אנחנו מסתדרים עם זה שאהוד ברק, שהיה רמטכ"ל, היה שר ביטחון, היה ראש ממשלה, הלוחם הכי מאותר בצה"ל אמר את זה? זה עורר עדים. עכשיו, אצל אהוד ברק זו אמירה חד פעמית. כשאצל... הוא אמר את זה לפחות פעמיים. פעם אחת בהקשר של הפלסטינים, פעם אחת בהקשר של האיראנים. לא כל אמירה של אהוד ברק, הוא צריך לזכור, היא תורה למשה מסיני. דבר ראשון. דבר שני, האמירה הזאת היא בהחלט אמירה בעייתית. צריך לזכור אותה. ולא משנה, אגב, מי אומר אותה. אני אומר את זה במפורש. לא משנה מי אומר אותה. אנחנו צריכים לעשות פה קצת צדק. אני חושב שקצת הרבבנו פה את היוצרות. יש דברים שמותרים, לא כל מה שמותר הוא ראוי. אנחנו פה מדברים על הליך במישור האתי, במישור אחר לחלוטין מהמישור של הדין. יכול להיות שמותר לה לומר את הדברים האלה, אבל זה עדיין לא אתי. כלומר, השאלה בסגנון שאתה אומר אותם, והמבחן הוא בהקשר של באמת של הקו הגבול שאתה חוצה את הקו האדום, זה באמת ההסתה לפעולה. כאשר היא אומרת עובדה שהמחבלים האלה, שהאמירה המוללה בעיניי מקוממת... של אהוד ברק. של חברת הכנסת זועבי. מקוממת שאני אלחם בה בכל פה, בשוק הדעות. אבל שהיא אומרת שהטרוריסטים האלה, שהמחבלים האלה, שרצחו את הילדים, הם לא טרוריסטים, זאת קביעה, זה לא קריאה לאלימות. אני, כפי שאמרתי, אלחם בה בכל מקום שאני יכול, אבל זה עדיין לא קריאה לאלימות. ברגע שהיא קוראת לאלימות, שהיא באה ואומרת, בואו, המאמר הזה שציטטת, הדברים שבכתב, אם אכן הם נאמרו, שם יש ממש קריאה, בואו ותעשו מעשה, וכאן כמובן יש... עכשיו רגע, אז אני רוצה להבין משהו אחר. למה כשאהוד ברק אומר אמירות, שהן אמירות מכעיסות גם כן,
עזוב, אני בכלל לא מדבר על הליך פלילי. למה לא העמידו אותו לוועדת האתיקה ולא שללו ממנו את האפשרות להשתתף בישיבות הכנסת? שוב, צריך לזכור דבר אחד. השימוש בכל הכלים האלה, בוודאי בתחום הפלילי, אבל גם בתחום של ועדת האתיקה צריך להיות מדוד. כי אחרת, ועדת האתיקה תשב מן הבוקר עד הערב, אנחנו כולל באולפן הזה, כולל מחוץ לאולפן הזה, חברי הכנסת מדברים 24 שעות ביממה, סביב השעון 7-24, 365 ימים בשנה, והאמירות שלהם יכולות למלא דיונים, הרבה מאוד אמירות חוצות את קו הגבול בכל מיני הקשרים. זה לא התפקיד. התפקיד של ועדת האתיקה הוא באותם מקרים קיצוניים, כאשר אדם שוב אומר אמירה, אגב, זה גם מפרק שקבע אותו גם בית המשפט העליון. אם הוא אמר את האמירה הזאת כלאחר יד, תוך כדי דיבור, יש הבדל בין מצב כזה לבין אדם שכותב מאמר וקורא קריאה, בואו תתקוממו באופן מעשי. לכן, בוא תסביר לי כזה דבר. היועץ המשפטי לממשלה, בגין ההתבטאויות הללו של חברת הכנסת זועבי, החליט שהוא לא מעמיד אותה לדין. זה לא אומר שזה חלק מהחסינות המהותית שלה? ואם כן, אז רגע, רק שנייה. ועדת האתיקה מצאה לנכון לשלול את הזכויות שלה. רגע, אז אם, אני רוצה רגע שתהיה מורה נבוכים. אם הוא לא מעמיד אותה לדין, הוא אומר, זה לא משהו שעובר את הרף הפלילי. לא, ממש לא. אז למה אפשר להעמיד אותה לדין אתי? גם כאן צריך להבחין בין... אם אדם עבר את הרף הפלילי, לא כל פעם שאדם עובר עבירה, היועץ המשפטי לממשלה חייב להעמיד אותו לדין. ליועץ המשפטי לממשלה יש שיקול דעת. ואגב, היועצים המשפטיים לדורותיהם, לפחות ב-30 השנה האחרונות, עשו שימוש זהיר מאוד בהליך הפלילי על העמדה לדין, שביטויים, אני מדגיש, גם מימין וגם אז משמאל. אז למה אתיקה? לא בגלל שלא עברו עבירות, אלא בגלל שלפעמים, הרעיון, אני מוכן, אני רק רוצה משפט אחד לומר על הדבר הזה, לפעמים העמדה לדין תעצים את הביטוי. אם מישהו לא שמע על הביטוי הזה, עכשיו הביטוי הזה יתפוס עד, יעלו משפט רעבה, זה אגב אולי מה שתעשה חברת כנסת זועבי בעניין השני, אתה משחק לידיים שלה. ולכן בעמדה לדין יש שיקול דעת ליועץ המשפטי לממשלה. מישור אתי הוא מישור אחר לחלוטין, הוא מישור של ראוי, לא מישור של מותר. גם מה שמותר לך לומר, קל וחומר הדברים שאסור לך לומר, לא תמיד ראוי שדומה אותם. ועד, עכשיו, העונש פה צריך להיות עונש מידתי. אתה חייב לקחת את כל המקרים שבהם היו ביטויים מהסוג הזה שהענישו עליהם, ואם עד היום הרחיקו חבר כנסת לשבוע ופתאום קפצו לחצי שנה, יש פה בהחלט בעיה. אז למה לא מענישים לבד ודומה? יש פה בהחלט בעיה. הענישה, אנחנו צריכים לזכור שוויון הכל בפני החוק, זה עקרון היסוד של שלטון החוק. כולם צריכים להיות שווים, זה לא משנה אם מצד ימין או מצד שמאל, אם מבל"ד או מהאיחוד הלאומי. בעקבות הרעיון של חנין זועבי, שר החוץ אמר שצריך להתייחס לטרוריסטים בדיוק באותה מידה כמו שמתייחסים לחנין זועבי. למה ועדת האתיקה לא ממהרת במהירות בזק ומעמידה או פשוט מרחיקה אותו או אפילו מעירה לו או מקיימת דיון בעניינו? למה גם היא מתעלמת מההתבטאויות של איילת שקד? שאלה. אני רוצה אבל שאנחנו נעבור לעניין השני, אם אתם רוצים נקרא לו העניין העדכני, שזו ההתבטאות של חברת הכנסת זועבי בבית המשפט השלום בחיפה. שבגינה, בנצרת, סליחה, שבגינה היא גם נחקרה במשטרה, ואני רוצה שנראה את הקטע. עורך דין מחד שניהם, אם חברת הכנסת זועבי, היא כדבריך משרתת ציבור נאמנה למדינת ישראל ולחוקיה, למה היא לא מתייצבת לחקירה במשטרה כשמזמינים אותה? קודם כל, אף פעם אני מחזיק כאן במכתבים מארגון עדאלה, שהוא מייצג את חברת הכנסת חנין זועבי מזה זמן וגם בניסיונות הפסילה, והמכתבים... מציגים עם עמדה ברורה ומפורשת שחברת כנסת חנין זועבי ביקשה לקבל לידיה כאילו בירות, או לפחות להסביר בפניה בגין מה היא... למה צריך לתת לה בירות? כחבר הכנסת... מכוח מה? אז אני אומר לך, כחבר הכנסת שעומדת לו הזכות של חופש ביטוי פרלמנטרי, והבילות שלה או ההתבטאיות שלה חוסות תחת ההגדרה של חופש ביטוי פרלמנטרי, היא צריכה לדעת לפחות בגין מה היא נחקרת. למה? איזה אזרח במדינת ישראל שקוראים לו לחקירת משטרה? אני לא רוצה להתעכב על הנקודה הזאת יותר על מידה, כי היא אמרה, היא רוצה לקבל לידיה חלק מהמידע, אבל היא הצהירה מהיום הראשון שהיא רוצה לעמוד לחקירה. היא אף פעם לא התחמקה מחקירה. אבל הנה, אתה רואה, זה עוד פעם השיטה הזאת. השיטה הזאת של ללכת עם ולהרגיש בלי. אני רוצה להתייצב לחקירה, אבל אני לא מתייצבת. הוזמינה לחקירה ביום הראשון של חג אל-פיטר. אני לא יודע מה המהירות או מה כל כך הדחיפות שהיה מקום לזמנה ביום הראשון של חג אל-פיטר. יש לה חג.
אני לא מצפה שמי, אפילו מהקרימינלים ביותר, מהאנשים שהיו מעורבים בפעילות פלילית, שכל כך יש דחיפות לזמן אותם אפילו יום אחר. ירים הטלפון, אמרה אני אגיע עוד יומיים? זה מה שעשתה בדיוק, זה מה שעשתה. הם שלחו מכתב, לא, אני אומר לך, אני מחזיק מכתבים שהם שלחו ליועץ המשפטי לממשלה. יש עובדות, יש עובדות, יש עובדות, היא הודיעה קבל עם ועדה שהיא לא תתייצב בחקירה עד שהיא תקבל את חומר החקירה. היא התייצבה על החקירה. לאחר שהיועץ המשפטי לממשלה קבע שהיא חייבת להתייצב, אני יכול, אני יכול, אני יכול להציג בפניך את המכתב, אתה יכול לקרוא את עצמך. אני אמסור סובל הכל, יש עובדות עובדים אחד. שאנחנו מבקשים את החומר, אבל זה לא כתנאי להתייצב. בסדר, זה משהו אחר. מבחינתנו, הפירוש שאנחנו חושבים לחוק, הוא לפחות לתת לנו מידע בגין מה אנחנו נחקרים. חברת הכנסת, כחלק מהזכות שלה, הזכות הפרלמנטרית, להתייעץ, חובת היוועצות או זכות היוועצות עם עורך דין, לדעת, היא הולכת להיוועץ עם ארגון אדם. לדעת, בגין מה הם אומרים. אולי זאת הצעת חוק מאוד מעניינת, לתקן את סדר הדין הפלילי שלכל נחקר שמוזמן למשטרה, יודיעו מראש. אבל אתה יודע מה, אני רוצה להרגיז אותך. אני רוצה רגע להרגיז אותך. אתה מצליח בזה. אולי כל ההתנהגויות וההתבטאויות האלה של חברת הכנסת זועבי, הם פשוט הדרך שלה להתבלט לעומת חברי כנסת אחרים, כי היא במסלול של הצעות חוק לא כל כך מצליחה, ואחרת היא לא מקבלת תשומת לב. אני מכיר פוליטיקאים אחרים מהימין שעושים את זה בצורה טובה יותר, ואף אחד לא בא איתם בשום בחצי מילה. שר החוץ של מדינת ישראל קורא להתייחס לחנין זועבי כאל טרוריסטית, ואף אחד לא מוצא לחפה איתו. אתה יודע שאם היא לא הייתה עושה את כל הרעש הזה, הוא לא היה מתייחס אליה. ככה הוא יודע מי זאת חברת הכנסת זועבי. חברת הכנסת חנין זועבי פשוט משוללת כוח פוליטי. הכוח היחיד שיש לה להביא עמדה נגד הכיבוש, עמדה ערכית כמו שהיא עושה, עמדה ערכית שהיא ממש משקפת את הרצון של הבוחרים ששלחו אותה לכנסת, שאגב, הם עכשיו היום אנחנו מדברים על שלילת הזכויות הפרלמנטריות. יש ויכוח גדול עכשיו בין הערבים בישראל, האזרחים הפלסטינים בישראל. הם בהחלט הגיע העת שאנחנו נפסיק ללכת לבחירות בכנסת ולא ללכת לשם, כי אנחנו אפילו את החופש הביטוי היחידי, אין לנו כוח פוליטי, אפילו את הדבר היחידי הזה רוצים לשלול מאיתנו. בוא, אז אני רוצה רגע לשמוע, אני רוצה רגע שנשמע את התגובה של חברת הכנסת זועבי, כן. כשיצאה מחקירת המשטרה. דובר בחקירה מיותרת, שישבו בין הדברים שאני אמרתי בבית המשפט לבין עשרות הדברים והצהרות של חברי כנסת, של שרים למיניהם, שישבו את הדברים שלי מול ההסתה הפרועה והישירה של ליברמן, שאמר לרצוח, להרוג את חנין זועבי, ושדינה של חנין זועבי יהיו כדינם של החוטפים. עורך דין ישראל, תשמע, אני רוצה לקחת את הצד השני של המטבע ששאלתי כאן. ואולי הפעילות השיטתית והאינטנסיבית שלכם כנגד חברת הכנסת זועבי, הופכת אותה בסופו של יום לקדושה מעונה בעיני ציבור הבוחרים שלה. כי אולי אם לא הייתם עושים כל כך הרבה רעש, תסלח לי על הניסוח של הדברים, מי מכיר אותה? שני דברים. דבר ראשון, ברפרוף באינטרנט שתי כתבות בכפר טייבה מתנערים מהתדמית שיצרה חנין זועבי, כתבה אחרת, תושבי נצרת נגד חנין זועבי לא מייצגת אותנו. זו שאלה טובה. האם היא מייצגת אכן את בוחריה? אני יודע האם היא מייצגת את בוחריה? לא, אם היא מייצגת, אני אומר, אולי הפעילות שלכם, אולי, רגע, שנייה אחת, חוץ מהבחירות המקומיות בנצרת, אבל אני שואל, אולי, רגע, שנייה, עורך דין אחד שני, אני שואל משהו אחר, אולי אתם צריכים להוריד פרופיל, וברגע שאתם מורידים זרקורים ופחות נותנים מגפון, לא שומעים את הקול הזה שכל כך מרגיז אתכם. יש לי פה רשימה קצרה גם, מהירה, שתענה לך, אני מניח. עלתה על המרמרה ולא ידעה שיש עליה נשק. נכון, אנחנו יודעים את כל הדברים שהיא עשתה. אז היא עשתה אותם, מה הקשר אלינו? אז לא, אז אני אומר, אולי בטקטיקה שלכם. יש פה סימביוזה בין שני חבריי. כל אחד בלי השני לא הייתה לו פרנסה. ולכן אני חושב שהשאלה שלך היא במקומה. אני חושב שבדיוק, אגב, היועץ המשפטי לממשלה מבין את זה. העובדה שהוא לא מעמיד לדין בהרבה מאוד מההתבטאויות, אלא גם מימין וגם משמאל, היא כדי בדיוק לא לבנות אנשים שאיש לא היה שומע על ההתבטאויות שלהם, לא היה שומע אולי אפילו עליהם. האחוזים שקיבלה חברת הכנסת זה זועבי בנצרת שהתמודדה ברשות המקומיות אומרות הכל. זו מערכה אחרת, כללים אחרים. הכל מערכה אחרת. ולכן מי שבאמת רוצה גם לשמור על חופש הביטוי וגם לא לבנות אנשים שככה ההתבטאויות שלהם, הם עושים את זה לפעמים כפרובוקציות, לפעמים גם הם חושבים כך, מותר להם, אבל לא כל התבטאות שולית של מישהו שלא מעוררת, אני מדגיש, שלא יוצרת אחרי התוצאה, צריך להתייחס אליהם, כי כשאתה מתייחס אליה, אתה מעצים אותה, אתה בונה אותה, אתה עשית מהזבוב, פתאום פיל, ופתאום כל הארץ שומעת על זה, כולל משפט
הרבה שיבוא אחרי זה, טעות גדולה מאוד, גם ימין וגם ישראל. אני חושב שהשאלה שלך הייתה צריכה לבוא אל התקשורת דרך אגב. הפעילות שלנו, אנחנו לא כל יום ויומיים נמצאים בתקשורת. אנחנו פועלים מול היועץ המשפטי, ובמערכות הרלוונטיות, זה לא אנחנו עושים את הפעילות המקוממת. ואני רוצה רגע לשאול, רגע, את העובדים אחת שנייה, אבל תענה לי נקודתי, כי זאת השאלה האחרונה שלנו כאן. אולי הכל זה רק בגלל שהיא אישה? טוב, אני הסברתי ב... אבל בקצרה. אני הסברתי כמה פעמים שבהחלט ההתנכלות והרדיפה הפוליטית של חברת הכנסת זועבי לא רק בגלל ההתבטאויות שלה, גם בגלל שהיא אישה. זאת אומרת, אם היא הייתה גבר, חבר כנסת ערבי... עזוב, אל תפרט. אם היא הייתה חבר כנסת ערבי, אתה חושב שהיחס היה שונה? היחס היה שונה בהחלט, ואני אומר שהיו התבטאויות, שבהחלט בהתבטאויות האלה אפשר לחקור שיש אפליה גם על רקע לאומי, על רקע לאומי וגם על רקע מגדרי. 100%. תודה רבה. רבותיי, דיון נוסף, סיימנו. תודה למשתתפים. השכלנו, אבל כרגיל, נשארנו עם הרבה מאוד מחלוקות ועם הרבה מאוד שאלות פתוחות. תודה.